אירה לא פה. אירה בישראל, והיא מאוד עסוקה. היא ביקשה ממני לעזור עם טיפה סרטונים. הרעיון הזה כבר יש לי כמה חודשים לעשות, פשוט לא היה לנו זמן, לא יצא לנו, אז אמרתי, יאללה, בוא נעשה את זה עכשיו. זה פרוטקס של 5-Minute Craft. לא ממש התכננתי לזה. הנה אני פה, אני יושב פה, יש לי פה את הטלפון. אני צריך את האוזניות האלה, ככה לשמוע את הסרטון וגם לעצור את זה. תמיד אם אני יכול לעצור את זה פה. הנה, בוא נתחיל, אני מקליט מכאן. או, זה רועש! כתוב פה 5-Minute Crafts. אוקיי, חותכים איזה משהו פה מבטיח. יס, אני מכיר את זה. זה מה שמשך אותי לנסות את הסרטון הזה. הבעיה היא שאין לי אבטיח. היה לי אבטיח. שמתי את האבטיח על השולחן, ואחרי זה, כמו גאון, דחפתי את השולחן, ככה, דחפתי את השולחן, והאבטיח זז עם השולחן, השולחן הפסיק לזוז, האבטיח המשיך לזוז, הגיע לקצה של השולחן, ואני לא הגעתי לאבטיח. תנחשו מה קרה לאבטיח. בקיצור, הזמנתי אחד, צריכים לחכות כמה ימים. אני לא מאמין שזה יעבוד. בואו נחכה עוד כמה ימים לנסות לפחות את זה. זה לא רעיון טוב לנסות. זה דווקא יכול לגרום לבעיות, כמו טיפה שוני בפרצוף. אתם לא מאמינים לי? סתכלו על זה. אבל אם אתם מנסים, אז שלחו לנו תמונות בדיסקורד או משהו, לראות אם זה יתפוצץ לכם על הפרצוף או לא. אהה. כן? אהה. רגע, ראיתם מה כתוב? כתוב 40 דקות. איפה 5-Minute Craft? 5-Minute Craft, אין פה 5-Minute Nonsense. בוא נתחיל עם הרעיון הזה, כי 5-Minute Craft ועוד 35 דקות יהיה. יש לי פה סכין, אל תשחקו עם סכינים, יש לי פה כפית, אני לא צריך אותו, אבל יש לי אותו. יש לי פה מגש, מגש הזה רטוב עם מים. דבר ראשון, צריכים תפוחים. יש לי פה תפוח. רואים אותו אדום, בוא נשטוף אותו. יש לי כאן כאלה, יש סיכוי שהם לא הנכונים, אבל זה מה שיש, זה מה שיש. בסדר, קודם כל, מה עשו פה? פתחו את זה, נכון? איך פותחים את זה? הנה, איזה יופי. פתחו את זה לחצי. אוקיי. אנחנו לא נעשה יותר מדי, כי אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים. אוקיי, יש לנו פה 4. לוקחים את זה, שמים את זה כאן, חותכים את זה לחצי. אחלה. הנה. אוקיי, 5-Minute Craft. זה 5 minutes. הנה, יש לי פה סינמון. סינמון. צפים את זה. ומגלגלים את זה ככה. יס. איך? לא נראה לי שיצא לי כל כך טוב. אז בוא נעשה את זה טיפה יותר דק. אחלה. 1, 2. לתנור, ל-40 דקות. 5-Minute Craft, בוא נחכה עכשיו 40 דקות. מה יש לנו הבא? תפוז! חברים, תפוז זה דבר קשה מאוד לפתוח. אתם מבינים? אתם לוקחים אותו, לפרקים אותו. הוא לא נפתח, אתה פשוט הורס את זה, כי כל הצבעות נכנסות בפנים כאילו זה עשוי מג'לו. ג'לו! אז אתה צריך לקחת תפוז ולגלגל אותו ככה, והוא מתפרק יותר יפה. יש לי פה תפוזים, בוא ננסה. הנה, התפוז. אוקיי, ככה עשו בסרטון. נגלגל אותו ככה, לא חזור. הנה, קינמון. הנה, הטלפון. ככה אני רואה את הסרטון. בוא נבדוק את הסרטון. אהה. כן.
בוא נפתח את זה, מוכנים? Five Minute Craft. טיפה בעייתי פה. לא כזה, לא, לא עובד, לא משנה אז. נו, מה זה אמור להיות? יותר קל? פשוט, נראה אותו דבר. הם גלגלו את זה שני שניות, ראיתם? טוב, אולי אני פשוט טיפש ולא יודע איך לקלף. תפוז, אני בכלל לא יודע אם זה תפוז. לא, אני לא מצליח לפתוח את זה. הנה, 5 minute craft, עבד. כל הכבוד, לא עבד. הנה, 5 minute craft, עבד. יאה, לפתוח בננה, חברים. פה יש לנו בננה. בננה זה דבר מאוד מסובך. 5 minute craft בא לעזור לנו. דבר ראשון. להעביר מעליו אצבע. טוב, טוב, מוכנים, מוכנים. דחוף. היי! זה עבד. כמעט איתי את הבננה טיפה. נפתח. היי, עכשיו אני יודע איך לפתוח בננות. פרמילי קראפ! תפוז, איך עכשיו לפתוח תפוז בדרך לפני יותר פשוט מה שהראו לנו לפני כן? הא-הא! בוא ננסה את זה! הנה, לוקחים את זה וחותכים כאן. כן? עכשיו גם כאן. טיפה באמצע. ומושכים. אם אני עושה את זה בעשי עדינות, זה עובד. תודה, 5 minute craft. הצלת אותי שוב פעם. נו! מה אתם חושבים? אז מה, עכשיו אני צריך לקלף מכאן? אני מעדיף לעשות לו מסאז', כאילו אם אני בחוץ ורוצה תפוז, לוקח אותו, מגלגל אותו על הקרקע ומקלף אותו. זה אני רציתי מאוד לנסות, כי אני לא מאמין שזה בכלל אפשרי. בוא ננסה את זה עכשיו. חייבים לנסות את זה עכשיו, אבל עכשיו ולא עוד מעט. הנה הכפית. אוי אוי, זה לא עובד. אוי, חברים שלנו, חברים שלכם, כולם, הצלחתי! ורק ויתרתי על כמות כזה. המצלמה הוא מפוקסל, אבל תאמינו לי שהוצאתי את כולו מבפנים. לא סיימנו, מחכים לאבטיח להגיע לנסות את הרעיון הגרוע הזה, וגם הזה מתבשל, אז אני חוזר אליכם בעוד כמה דקות כנראה. 5 minute craft! אחלה, נראה בדיוק אותו דבר, לא התנפח, לא כלום, כי בטח השתמשתי עם החומרים הלא נכונים. זה מריח טוב אבל. טעים, סתם בזבוז זמן אבל. בוא ננסה את האבטיח. לא, חזרנו, אחרי כמה ימים, אני בטוח שאתם שומעים את זה, יש לנו סופה קטנית בחוץ. זה האבטיח שלנו, אתם רואים את זה? לא. קטן מאוד, בואו נהרוס אותו. טוב, אז בסרטון הם עשו חור והכניסו בקבוק קולה ונתשו לזה להיכנס, כן? אני בטוח שזה לא יעבוד, אבל כמו שאמרת, בואו נהרוס את זה. זה אחד קטן, אנחנו לא נשתמש עם שני בקבוקים ואין לי את החומרים הנכונים לחתוך אותו, או כמו שצריך! עשיתי סדק! הדבר הראשון שראיתי זה שזה אבטיח אמיתי. וואו, טעים, וואו, זה עשיר. דבר שני שגיליתי, איך עכשיו אני אכניס קולה לזה? שכן, אבטיח. אני אנסה לדחוף ככה כזה. זה כבר לא עובד, זה כבר לא עובד, כי אין מקום. וואו, זה אבטיח טעים. יאללה, בוא נעשה את זה, מה אנחנו פה? אוקיי. קולה? לא, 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 זה לא יעבוד. זה אני אומר לכם, זה לא יעבוד. צריך לנקות טיפה בפנים. נראה לי שהצלחתי. לא, לא,
לא עבד. 5 מיליקראפט. 5 מיליקראפט. חיכינו כמה ימים לעשות את זה, רק לגלות שזה לא עובד אפילו בקטנה. איך הם עשו את זה? שקר. זה חייב להיות. שקר. רמאים. יופי, הרסתי אבטיח. כולי רטוב מקולה. נחלחתי את השולחן. Hey, אם אתם רוצים סרטונים עם ניסיונות כאלה, בבקשה, תרשמו את זה למטה בתגובות, או אפילו למעלה בתגובות. תלחצו על הלייק ולשתף את הסרטון. גייז, תעזרו לנו פה. יוטיוב דורש ממכם לעזור ליוצרי תוכן. אז בבקשה, עזרו. טוב. לא, אני יודע שאמרתי כבר שלום, אבל לפחות בואו נפתח את זה, כי ממש חבל. אוקיי. זה האבטח הכי קל אי פעם שפתחתי. סתכלו איזה מקסים זה, יואו! כל בחיים לא יהיה נכנס. מה, בגלל שהוא האבטח הזה קטן? זה הסיפה שזה לא עובד? נראה לי שזה האבטח הכי טעים אי פעם שאכלתי. אני הולך לאכול את זה.